5:54 בבוקר. יש סיבה למה קמתי בשעה כזאת. מצטער שאתם צריכים לחכות יותר מדי. היום זה קורה. היא חזרה. קבלו את הדינאי. חזרתי. הדינה. מה קורה? געגעתי. אימון 11. 11? כן. לסיום אנחנו הולכים להתפנק על All you can eat burpees for a minute. מה את אומרת על החזרה שלך? מהמם לחזור. אני רוצה כל יום אימון כזה.